מה שאנחנו מנסים לעשות בגוגל של התנ"ך, באתר התנ"ך, להנגיש את התנ"ך בשפה מדוברת, מודרנית, שמתרגמת ומספרת את מה שכתוב בשפה המקראית. הגוגל של התנ"ך מחיה את השפה של התנ"ך, את המקומות שבהם התרחשו האירועים של התנ"ך, ובעצם מנגיש אותם לכל אחד ואחד מאיתנו בכלים שאנחנו משתמשים בהם בכל יום. באתר יש דף תנ"ך. זה הטקסט התנ"כי הרגיל. לצד הטקסט התנ"כי ישנה מגירת הקשרים, במגירת ההקשרים ניתן ליצור את הפרשנים הקלאסיים של המקרא, מאמרים, שיעורים, נושאים ומפות. המפות המקראיות מספרות מה שכתוב בטקסט ונותנות מידע איפה נמצא אותו מקום מקראי על גבי מפה מודרנית, מפת גוגל, וככה אנחנו יכולים לקרוא ולהבין מה שכתוב בתנ"ך. 3,000 שנה אנשים לומדים תנ"ך בדפוסים וכתבי יד, ועכשיו המהפכה הבאה. עכשיו התנ"ך נמצא במקום שכל אחד נמצא בו, באינטרנט.